הפרידה של אריק מאיתנו היא משהו בהחלט חריג. אריק, מבחינתי, הוא שחקן גדול, אבל הרבה יותר מזה יש לו לב ענק. ואריק, מבחינתי, מסמל את מכבי חיפה. ומסמל את הדרך שלנו במכבי חיפה. וזו דרך של נחישות, יושר, הגינות, צניעות, להסתכל לכל אחד בגובה העיניים, אבל גם של הישגיות. וכל הדברים האלה, למעשה, אם אנחנו רואים את מכבי חיפה, זו הדרך שלנו. ואריק מסמל לאורך כל שנותיו את הדרך של מכבי חיפה. ואם אני לא טועה, אריק הוא אחרון השחקנים שאנחנו קיבלנו את המועדון בשנת 90, וכשהתחלנו את המועדון הוא היה שחקן הבוגרים, ב-92 הוא היה שחקן הבוגרים האחרון שפורש עכשיו, כן, הוא היה הכי צעיר והוא פורש עכשיו. ומבחינתנו זה לא סגירת מעגל, כי אנחנו מתחילים מעגל חדש, ואם נתחיל מעגל חדש, בלי אריק, ועם אריק אולי בכובע אחר בהמשך, אבל אריק הוא בהחלט הדרך שלנו במכבי חיפה, ואני חושב שזה התרגשות גדולה מבחינתנו, וגם אני מאוד מתרגש, ולכן בחרתי לדבר גם היום. תודה רבה.